אז הכרנו את חוק קוק. חוק קוק אומר שכאשר מסה מחוברת לקפיץ, יפעל עליה הכוח F שווה למינוס K כפול X. כוח מהסוג הזה, ששווה למינוס קבוע כפול מיקום הפונקציה, נקרא גם כוח הרמוני. כוח מחזיר בגלל המינוס, הרמוני היות והוא מבצע תנועה שהיא תנועה של הלוך ושוב, תנועה מחזורית, שהכוח תלוי ב-X בדיוק. נהיה מעוניינים עבור מקרה מהסוג הזה למצוא את X כפונקציה של T, כלומר למצוא את מיקום המסה כתלות בזמן, כאשר יש לנו מסה שמחוברת לקפיץ. במצב שאנחנו יודעים מהם הכוחות שפועלים על הגוף, ובמקרה הזה בציר האופקי יש לנו אך ורק כוח אחד, הכוח שהקפיץ מפעיל, ונהיה מעוניינים לדעת את X כפונקציה של T, נשתמש תמיד בחוק שני של ניוטון. חוק שני של ניוטון אומר לנו שסכום הכוחות שפועלים על גוף שווים למסת הגוף כפול התאוצה שלו, וכאשר אנחנו מדברים על ציר ה-X, סכום הכוחות בציר ה-X שווים למסת הגוף כפול התאוצה שלו בציר ה-X, סכום הכוחות בציר ה-X הוא מינוס kx, אז קיבלנו מינוס kx שווה פשוט ל-m כפול a, כאשר a היא התאוצה בציר ה-X. לכאורה נראה שפתרנו את הבעיה. אנחנו יודעים את x כפונקציה של t, אז x שווה ל-ma חלקי k. לא כל כך פשוט. a עצמו הוא תלוי בזמן. גם x תלוי בזמן. ולכן לא קיבלנו ביטוי לתלות של המיקום בזמן. קיבלנו את הקשר בין המיקום לבין התאוצה, אבל לא בין המיקום לבין הזמן, כי גם התאוצה עצמה תלויה בזמן. אבל אם נזכור ש-A הוא בעצם הנגזרת השנייה של X לפי הזמן, הרי שיש לנו כאן בעצם משוואה דיפרנציאלית, כלומר משוואה שמקשרת בין הפונקציה לנגזרות שלה. מינוס KX שווה ל-M, d בריבוע x ל-dt בריבוע. ואם נסדר קצת, אנחנו נקבל ש-d בריבוע x ל-dt בריבוע שווה למינוס k חלקי m כפול x. השאלה, מהי אותה פונקציה שאם אני גוזר אותה פעמיים, אני מקבל מינוס קבוע, k ו-m אלו קבועים, כלומר קבוע הקפיץ והמסה, כפול אותה פונקציה. נזכור, המטרה שלנו היא למצוא את x כפונקציה של t. על מנת להקל עלינו, נגדיר גודל חדש שיקרא אומגה. אומגה הוא קבוע, ואומגה בריבוע שווה ל-K חלקי M. מדוע הגדרנו את זה אומגה בריבוע? היות ואנחנו יודעים ש-K חלקי M הוא גודל חיובי, נוח לנו להשתמש באומגה בריבוע. גם מצורת הפתרון שנראה מיד, נבין למה אומגה בריבוע מאוד נוח. המשוואה הדיפרנציאלית, אם כך תכתב, D בריבוע X ל-DT בריבוע שווה למינוס אומגה בריבוע, כפול x. עכשיו יש לנו משוואה דיפרנציאלית שנראית הרבה יותר פשוט. איזו פונקציה אנחנו גוזרים פעמיים ומקבלים מינוס קבוע כפול אותה פונקציה. אז אם נחשוב על זה, גזירה פעמיים ולקבל מינוס זה מתקשר עם סינוס וקוסינוס. העובדה שיש לנו כאן קבוע שיצא החוצה זה אומר שיש לנו גם נגזרת פנימית. אז פתרון מהצורה x כפונקציה של t שווה ל-a קוסינוס של אומגה t ועוד b סינוס אומגה t הוא בהחלט פתרון הגיוני. כי אם אנחנו נגזור את זה פעמיים, קוסינוס יהיה מינוס סינוס, נגזרת של סינוס תהיה קוסינוס, זה ישמור על המינוס, בכל פעם יצא אומגה החוצה, אז יהיה לנו אומגה ואז כפול אומגה אומגה בריבוע, ואנחנו מקבלים פונקציה שגזרנו אותה פעמיים, מינוס אומגה בריבוע כפול אותה פונקציה. אבל חיבור של קוסינוס וסינוס הוא מצב שאנחנו פחות מעדיפים אותו, היות ויותר קשה לנו לצייר ולהבין ויזואלית איך זה נראה. ולכן נבחר בפתרון זהה לחלוטין, שקול, x כפונקציה של t שבו נשתמש, יהיה הפתרון הבא, a קוסינוס אומגה t ועוד פי. כמו לפתרון של חיבור של קוסינוס וסינוס, שיש בו שני קבועים a ו-b, להיות וסדר המשוואה הדיפרנציאלית היא משוואה דיפרנציאלית מסדר שני, גם כאן יש לנו שני קבועים. שני הקבועים שלנו הם A ו-Phi. אומגה הוא גודל שאנחנו מכירים אותו, הוא שורש של K חלקי M. אנחנו מיד יכולים לחשב את המספר. קיבלנו פתרון, פונקציה שאנחנו מכירים, הכרנו אותה כבר בעבר, כאשר דיברנו על פונקציות סינוס וקוסינוס באופן כללי.
זוהי פונקציה שיש לה אמפליטודה, האמפליטודה היא A, כלומר, הפונקציה שלנו תנוע בין פלוס A למינוס A, יש לה את הגודל שקראנו לו בעבר מהירות זוויתית, אומגה, ששווה לשורש של K חלקי M, ויש לנו פאזה. באמצעות הביטוי הכללי הזה, A קוסינוס אומגה T ועוד פי, נוכל לתאר בצורה מדויקת מיקום של גוף שמחובר לקפיץ. נרצה לבדוק שזה אכן מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית, כלומר שאכן הפתרון A קוסינוס אומגה T ועוד פי, מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית D בריבוע X לדי T בריבוע שווה למינוס אומגה בריבוע כפול X. אז נגזור פעם אחת את הפתרון. V של T שווה ל-DX ל-DT, שווה בעצם למינוס אומגה A כפול סינוס, ואם נגזור פעם נוספת, נקבל בעצם את התאוצה, A של T שווה ל-DV ל-DT, שווה ללגזור פעמיים את X לפי T, אנחנו מקבלים מינוס אומגה בריבוע, כי יוצא לנו עוד פעם אומגה החוצה, כפול A, כפול קוסינוס, אומגה T ועוד פי. שים לב שהחלק הזה הוא בדיוק X כפונקציה של T. כלומר, קיבלנו שכאשר גזרנו את X פעמיים, יש לנו מינוס אומגה בריבוע כפול X. ואם ככה פתרון A קוסינוס אומגה T ועוד פי, הפונקציה קוסינוס הכללית הזו מקיימת את המשוואה הדיפרנציאלית. מה קיבלנו כרגע? קיבלנו תחזית מדויקת עבור מיקום הגוף, X כפונקציה של T, עבור מהירות הגוף, V כפונקציה של T, ועבור תאוצת הגוף, A כפונקציה של T. מה נשאר לנו עדיין לדעת? את הקבועים כמובן, A ו-F. את שני הקבועים אנחנו נדע מתוך שני תנאי התחלה. שני תנאי ההתחלה השימושיים ביותר הם מיקום הגוף בזמן T שווה ל-0 ומהירות הגוף בזמן T שווה ל-0. אם נתונה לנו מערכת הרמונית, כלומר מסה מחוברת לקפיץ או כל מערכת אחרת, כאשר הכוח שווה למינוס K כפול X, הפתרון הכללי תמיד ייראה מהצורה הזו. A קוסינוס אומגה T ועוד פי. את אומגה אנחנו נמצא על ידי ההגדרה שלו. אומגה שווה לשורש K חלקיהם. את A ו-Fי נמצא מתוך שני תנאי ההתחלה. כמובן, את המהירות והתאוצה אנחנו נמצא על ידי גזירה של הביטוי הכללי ל-X, או שפשוט נשתמש בביטויים שמצאנו.